המטפל מניח את היד של המטופל על הכתף שלו, ומשלב את האצבעות שלו בצד המדיאלי של השכמה, כדי להזיז ולהפעיל את השכמה ולהוריד הידבקויות בין השכמה לבית החזה. המטפל עובר לשרירי האינפרספינטוס וטריס מיינר, ומשתמש באגודל שלו עם קונטרה מהזרוע כדי לשחרר את הסיבים של השרירים האלה. הוא חוזר ובודק את הצד המדיאלי של השכמה כדי לראות אם יש שינוי בתנועתיות של השכמה. שכיבה על הצד נותנת אפשרות למטפל להרגיש ולטפל בסיבים המדיאליים של הדלטויד, שריר מאוד אינטגרלי לתפקוד הכתף. המטפל שם את יד המטופל מאחורי הגב, ומשתמש במשקל הגוף שלו כדי לפתוח את השכמה ולהכניס את האצבעות מתחת לשכמה. זאת אחת מהדרכים הכי יעילות להחזיר את קצב הסקפולותורסיק, the scapulothoracic rhythm.